בוקר בא חברים וחברות, איזה כיף לנו היום בבוקר בא. המזגן על פול, איזה טירוף עכשיו, כי עכשיו חם בחוץ ואני מת מחום. אני פה עם הבקבוק מים הנפלא שלי, חולצה של אייס, והזמן להגיד לכולכם חברים וחברות שהיום אנחנו נוסעים לשון מבקר בחדר כושר בישראל. אנחנו נוסעים לפרופיט קריית מוצקין, זה השם, פרופיט קריית מוצקין, הפרופיט הרחוק ביותר שאי פעם נסעתי אליו, נראה לי החדר כושר הכי רחוק שנסעתי אליו נטו, כי יש שם באמת טירוף היום, כמו שאני אומר תמיד בכל תחילה של ולוג, שיהיה טירוף ואז אני מגיע ואז אין אף אחד, אז הפעם הולך להיות טירוף ויהיו גם אנשים ויהיו גם חברים, כי אנחנו לוקחים את בונזל וסטרלינג, השותפות הטובות ביותר בעולם שהולכות איתי לכל מקום אי שם בכל חדרי הכושר בארץ, ואנחנו הולכים לפגוש את סער סוכר המאמן ואת כל החברים הבאדי בילדרים שעשו איתי את אתגר השווארמה פלינג בוולוג הקודם. הפעם זה וולוג של אימון בלבד, אנחנו נוסעים עכשיו למוצקין, אני מקווה מאוד לראות את כולכם שם, כל מי שכתב לי באינסטגרם ובוואטסאפ, אין לכם את הוואטסאפ שלי, איזה מזל, אנחנו ניפגש עוד מעט. מתמודדת מספר אחת, בונזל, קבלו אותה באימון, מכירים אותה כבר, איזה אימון? רגליים! תקריא למצלמה, לא אליי. זה מבלבל אותי, זה מבלבל אותי. מתמודדת מספר 2, באדום היום, בפינה הימנית, סטרלינג with the ball! יופי, מה יש לך להגיד? כלום, ביי. מצטערים על ה... פרופיט מוצקין, אני פה עם הגנג. אנחנו בכלל מייקון, כן? באמת? יאללה, אז נפגש בפנים חברים. הופה, הנה יוגב. שמולב, יוגב הגיע. מזהה אותי כבר. שלום, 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 מה קורה? מה שלומך? יאללה, ניכנס? וואו, נראה חדש. תראו, מה זה? שלום. שלום לכולם, אני שם את זה ככה והולך. וואו, מה הולך פה? כולם אחד על השני. חבר'ה, לבלוג, תעשו כפיים. תעשו כפיים לבלוג, איזה כיף. וואי, איזה תאורה יש פה, וואו. וואי, איזה ידיים ענקיות יש פה. מה זה? מה קורה? מה נשמע? אני אכנס? אני נכנס. רגע, אני נכנס. שאלון בריאות חברים, כדי שנהיה בריאים. פעם הבאה שאני בא להתארח אצלכם, תדאגו שאני אוכל להיכנס כמה שיותר מהר, שלא נעמוד בכניסה פה כבר 10 דקות. וואלה, טענתי יותר במציאות. באמת? זה המחמאה הכי מטורפת שאתה יכול לתת לי בחיים שלך. בואו לסיבוב, בואו לסיבוב, בואו לסיבוב. טוב, יש לנו פה אזור קרוספיט מאוד מאוד קטן, אז זה יהיה טוב. אבל יש לנו עוד זכות למקום. יש לנו פה אזור, וואי, זה מטורף, אני לא יש פה מחירים טובים. אני אגיד שהיו לנו חברים מהבאדי בילדרים שבשבילם באנו בעצם. תראו את האימון, אני לא מאמין. לא, נחכה לך. זה בסדר, אבל הייתי בטוח שאתם עושים רגליים. יאללה, חבר'ה, בואו לסיבוב פה. תראו לי את המקומות הכי מגניבים פה. מה הכי שווה? הכלובים. וואו, יש פה כלובים. בואו אחריי, בואו. מה, יהיה לי מקום פה להתאמן בכלל? זה הכלוב השם. וואו, איזה יופי. יהיה פה אחר? מה אתם אומרים? זה בודד לי, אולי אני אתפוס פעם עכשיו. אוי, יש שם במה של דה, אוו, שיט! יש פה כזה של פאוור ליפטרים. אתם באימון או שאתם סתם פה? אתה באימון, אתה באימון. היא באימון ואתם מפריעים לה, אז בבקשה. היי, תראו מי זאת. שלום, מה נשמע? אוי, את ממש נמוכה במציאות, איזה יופי. אני רוצה להגיד אם אתה בבלוג, תגידי, אמרתי לך שאני 1.50 מטר. אמרתי לך שאני 1.50 מטר. תודה רבה לך, תודה. בוא, צלם. יאללה, חברים, פה. אני גם רוצה להצטרף. בבקשה, תעשה לי חולזים בבקשה, זה יוגב. או! שירותים, שירותים. בוא, בוא, למטה, בוא. תקשיבו, חלק משהו מטורף. יש פה מכשירים מפקידים ממש. יש פה לג פרס עם שיפוע של ארה אברס. וואי, בוא'נה, מה זה המדרגות האלה? יואו, אני נופל. יואו, מה זה סנפלינג? מה זה? איך עוברים פה שנה? מה, אני בשוק, תראו. אימא, באלוהים, נפלתי! נפלתי, חברים, זה לבלוג! דפקתי את הברך! אני בשוק! תקשיבו, שברתי את הברך. תקשיבו, נפלתי במדרגות עכשיו. איפה שורדים? וואו, במתחם קרוספיט נפלתי. קרוספיט החזירו לי על כל השנים האלה שאני יורד עליהם. אה, וואי. אני בשוק, הלכה לי הרגל. סתם לא, אני בסדר, אני בסדר. היי. טוב, אין אימון, אני פצוע. תקשיבו, זה... מה, איך השירותים, סטרלינג? מפוארים. אחד מתוך עשר. אחד מתוך עשר. אה, זה השירותי נשים. בגלל תגררים. רוצה להיכנס? כן. תעשב בתרפים. קבלו אותה מיישר מכפר סבא הרחוקה ג'ורדן, ג'ורדן ולאבי את לאבי. שלום רב, שלום רב, איפה קואוץ? קואוץ, סוכר, שימו לב לשיער החדש, חברים את הרבות, סייטה מסנסה. רק עכשיו קיבלתי את השרטון. קדימה. Thank you.
מה? תגידי את מה שאמרת. אמרתי שצריך להסליב עם זה, שאין מה לעשות, אתה נפצע כל הזמן. גם אני תמיד נפצעת, לא משנה מה אני עושה, תמיד כואב לי הגב בסוף, כי הגב שלי עקום, וככה זה, וזה חרא, אבל אין מה לעשות. אשכרה, אני יושב עכשיו על הברכיים, עם סוואטשר וחגורה כדי לחמם את הגב שלי, ופשוט נתפס לי הגב, אני לא יכול לזוז, כמו סבא זקן. 140 קילו, בדדליף, סומו. כאילו באתי לפה, נפלתי במדרגות, נתפסתי הגב, ואנחנו הולכים עוד 100. פשוט מדהים, באמת. עכשיו מה, עוד טאמבנייל של נפצעתי? יש לי כבר 3 ולוגים שנפצעתי בהם, 3, זה השלישי. טוב, כל מיני דברים. יפה. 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 יואו! לי פה מסכנה, כפר, הריח של גברים. מה אני אעשה? וואי, בוא נעשה ריח, אתה לא יודע ששוחל. זה עלול לי פה, למה נפלתי פה חבל על הזמן. טוב, אנחנו פה בבלוג של שון. בלוג. בלוג של שון. חלבון, שימו לב, כולו תפוס מהגב שלו. צריך לטפל בו כמו איזה ילדה. אין מה לעשות, כאן האמא מטפלת בו. והנה, הנה הכלבה מטפלת בו. ושימו לב. תראו את כל המדליות של שון חלבון. איזה יופי. תראו מה זה. מה שנקרא קיר האלופים. ותראו את האלוף עכשיו פה שוכב. ותודה רבה לאבא שאוהב להסתלבט עליי. ואני באמת שוכב פה כרגע עם קרית חמה על הגב. עם גב עקום. הוא גם עקום על הצד וגם עקום על ה... לא ברור לי בכלל איך זה קרה הדבר הזה. בהתחלה זה היה ברור שזה פחות יחב. אשכרה המשכתי גם את האימון והיה לי סבבה, יחסית. וזה ברור שאחרי שהשיר מתקרר ומפסיק לעבוד, הוא פשוט כואב ברמות. אני מקורקע ביומיים הקרובים למיטה, שישי היום, מחר שבת, מזל. יום ראשון אני מקווה לחזור לשגרה, לפחות לא לאימונים, לפחות לא לאימונים כבדים גם. איזה בסה, איזה בסה. איזה בסה. נתראה בוולוג הבא חברים. נותן אותה, ואז אני מדביק לאחרך למעלה ומחכה שזה יעשה פוטוסינתזה.